אילת קמה ונוסדה ב-91. עם השנים התרחבנו לכמות גדולה מאוד של רכבי הסעה מסוגים שונים, אוטובוסים, מיניבוסים, ונים. בשנה האחרונה הכנסנו גימיק חדש שהוא אין אותו באילת, וזה לימוזינה. לימוזינה שהבאנו ביבוא אישי מארצות הברית, אורך של 11 מטר כמעט, 8 נוסעים בתוך הרכב, רכב מפואר מאוד. של הלימוזינה הוא מילדים קטנים עם הולדת בגיל הרך, דרך הצעות נישואים, בר מצוות, בת מצוות, קליפים לאירועים, ערבים רומנטיים, כמובן חתונות, והלימוזינה נוגעת בכל אדם ואדם בעיר אילת. כל מי שרוצה לעלות על לימוזינה ידו משגת בכך. תנסו, תתקשרו, זו חוויה בלתי נשכחת.